הוא נשאר בן 20 והזמן חלף, זמן שלא נגע בפניו, זמן בלעדיו. הוא עבד בחולות עד היום לא שם, רק עכשיו אפשר לדבר רגע אליו. יורם, תגיד לי אתה מה עושים עם חבר שכמותך, מה עושים עם אותך זיכרון היותך ועם השכחה. אז כתבת יומן ונשאר מכתב ואתה צוחק מנתב על המדב. יורם, תגיד לי אתה מה עושים עם חבר שכמותך שלא שם ולא פה, שהיה בינו וכל זאת ישנו. אז כתבת יומן ונשאר מכתב ואתה צוחק מנתב שלא שם ולא פה, שהיה בינו ובכל זאת ישנו. כי אם הזמן זה דח, הכאב שכח, שב ונפתח. יורם, תגיד לי אתה מה עושים עם חבר שכמותך, מה עושים עם אותך עם זיכרון היותך עם חבר שכמותך. שנשאר בן 20